לא, אני שמתי לב שעם הגיל אצלנו הנשים הרוע עולה. שמתם לב? לא מזמן, דרך אגב, אני מהתקופה, היום אתם יודעים, יש כל מיני, יש פה עוד בנות שיש להם ילדים בגיל 8, זאת יש לה תאומות קטנות. מה השמות שלהם? בטח שחר. אין את השמות של החברה שלי, שגדלה איתי ביסודי, שאני גדלתי ביסודי שהוא עוד היה עממי. זוכרים שהייתה תקופה כזו? וגדלה איתי יחד ציפורה מלמן. איפה תמצאי היום ציפורה? רק בגיל הזה. זאת אומרת, אחת שאומרת ציפורה, זה ברור בת כמה היא. והציפורה הזאת עוד היא רואה אותי מרחוק. לא יודעת גם למה הייתי צריכה כל כך לקרוא לה. תמיד שאני רואה אותה, רע לי יותר. והיא פוגשת אותי, אומרת לי, רינה, אמרתי, זו אני. היא אומרת לי, דווקא את נראית טוב. גם אתם רעות. ואני עוד רוצה הסבר, אני אומרת לה, מה זאת אומרת דווקא? היא אומרת לי, את מאלה שהגיל עושה לה טוב. זה הכי מעצבן. אני מה זה, התחלתי להתווכח, אמרתי לה, רגע, אני פעם אחת רוצה להבין את זה, מה זה הגיל עושה לה טוב? זאת אומרת שבכיתה א' הייתי נראית יותר מבוגרת מהיום?